הנה, היא באה אלינו מאשדוד, אמר לי שיגעת אותי בטיקטוק, אמרתי לו הנה אני אשגע אותך. באו לאבי, נתן להם מחיר. עצם זה שבאתם אלינו מאשדוד לקניון ארנה, אנחנו מכבדים, ראיתם, נתן לכם הנחה, בגלל שאמרתם אתם רוצים מחיר, נתתי לכם עוד יותר הנחה. אני אצלי לא תהיו לו מרוצים, קיבלתם מחיר יותר טוב, עם סחורה הכי טובה. הנה עכשיו אני מראה לו בטיקטוק איך השולחן הזה נפתח, איך הם באו מאשדוד. בואו נראה לך את השולחן שהכי נמכר ב-2023. למה הוא נמכר? תסתכל, לא עוצר, לא עוצר, לא עוצר, לא עוצר. עכשיו הבן אדם רוצה לפתוח הגדלה אחת, שתי הגדלות, כל השכנים, אחותו פה, אח שלו פה, דודה שלו פה, סבתא שלו שמה. מי יושב בראש השולחן? אני יושב בראש השולחן, הם קוראים לי. אני בא לפה בשביל הטיקטוק שלו. אני שמח לראות אותך ואני אתן לך את המחיר הכי טוב, אתה תהיה בטוח, אמרתי לך. תברכו אותי בכל חג ובכל שבת שתערכו על השולחן הזה. אבי, תן להם הזמנה, כך תסתכל על שולחן. 20 איש יושבים, שולחן לכל